כלכלת ישראל איתנה, כתב נתניהו. הורדת הדירוג אינה קשורה לכלכלה. היא נובעת כולה מכך שאנחנו במלחמה. הדירוג יעלה חזרה ברגע שננצח במלחמה, ואנחנו ננצח. שני החלקים של המשפט הזה אינם נכונים. לגבי החלק הראשון, שזה לא קשור לכלכלה, המשפט הזה מופרך לחלוטין. בתוך ההודעה המאוד מאוד מפורטת שלה, מודי'ס מפרטת ממש איך זה כן קשור לכלכלה, את זה שהדירוג יעלה או לא יעלה אחרי תום המלחמה. מודי'ס כותבים במפורש, אנחנו לא רואים העלאת דירוג בעתיד הנראה לעין, למעשה אנחנו רואים דווקא ירידת דירוג. שר האוצר סמוטריץ' להתריס כנגד מודי'ס ומאשים אותה במשתמע באי תמיכה במלחמה של ישראל בעזה על בסיס פוליטי. 75-6 כלכלנים בניו יורק מחלקים לנו ציונים אם הלכנו להפסקת אש או לא, אם אנחנו מוכנים להקים מדינה פלסטינית בעזה או לא, ומחליטים להוריד לנו את הדירוג כי לשיטתם אנחנו לא עושים את זה נכון מדינית. זה לא הם, זה אתם, זו הורדה ראשונה על ידי סוכנות אשראי. עד עכשיו הם לא היו אנטישמים, עכשיו הם נהיו אנטישמים. אבל אין שום קשר להורדת הדירוג הזו לכלכלה. כל פעולת הדירוג הזה היא פוליטית. שואלת אותי האם מוסדות המדינה הרשמיים ואנשים שנופעים בתפקידים רשמיים צריכים לכבד את השבת בוודאי. ראש הממשלה שגה, אני אומר את זה באהבה גדולה, בגלל זה אני מאוד מעריך אותו, כולנו עושים טעויות, זו טעות, כן?